אני סיפרתי לכם פעם, אני הייתי, יש פה ביהוד, אתם מכירים? שלום בן שושה. הייתי בכולל אז בישיבה, אני מדבר לכם לפני יותר מ-20 שנה, 22 שנה. אז הוא מתקשר אליי, אומר לי, הרב זה, רתי שאל, יש לי בן דוד חילוני, הוא עורך דין, הוא, אתה יודע, מלומד כזה, אלה שמדברים הכל מילים גבוהות, מיסיסיפי, פיזגיד לי, זה כל מיני פלטפורמות, פוספטים, בלפטים, כל מיני מילים כאלה. בקיצור, הבן אדם הלך לישון בלילה, קם בבוקר, והיא בבוקר והנה צפרדע. הבן אדם קם, העיניים שלו בולטים בחוץ, רבותיי, מחוץ לגבות, ככה. מה זה? מת חולים, בדיקות? הוא אומר, שמה, זה מחלה נדירה? אין לזה תרופה. תוך שבועיים אתה נהיה עיוור. סיפורים, רופאים, כל העולם, תקשיבו לי, שאלו שלום, כל העולם, אמרו, אין תרופה, שבועיים יש לו מקסימום 3 עד שהוא נהיה עיוור. הבחור מאיים להתאבד. מה אתה אומר הרב זה? אמרתי לו, שלום, אנחנו עושים אליו לבית חולים, אל תדאג, יהיה בסדר בעזרת השם. נסעתי איתו, זה יום שלישי. אמרתי, שמע, אני מהר, יש לי שיעור היום. שיעור ביהוד, חייב ללכת מוקדם. יצאנו, יצאתי מהקולה של הרב טורצ'ין, עליו ושלום, ונסענו לבית חולים, זה איך פה קוראים לו זה? לא, פה. תל השומר. הגענו לתל השומר, רבותיי, בר מינן, עיר. נסעים בפנים, רחובות, שם יעזור, בר מינן. עלינו במעלית, אומר לי, הנה הוא פה. אני רואה, הוא לא בחדר, הוא בחוץ. מלא ספסנים בחוץ. אני רואה בחור עם טלטלים עד פה עם משקפיים. העיניים שלו מגיעים עד למשקף. ככה. מישהו פה פעם גידל דגים? אתם מכירים איזה שלייר טלסקופ? מכירים? זה הדבר. אני מגיע אליו, הוא בקושי ראות, איך שהתקרבתי, הוא אומר לי, אתה הרב? אמרתי לו, כן. ואני רואה אותו מעשן סיגריה אחרי סיגריה אחרי סיגריה. אמרתי לו, תחבט את הסיגריה, תחבט. בבקשה ממך, תגיד לכולם, כולם שם יושבות, השם יעזור, כמו חווה לפני החטא. שחרר את כולם מפה. הלכו כולם. שרתי, אני והוא. אמרתי לו, תגיד לי, מה שלומך? אתה מעיז עוד לשאול מה שלומי? אתה לא רואה? לפני התאבדות. אמרתי לו, אתה יודע, אני ממש מרחם עליך. אמר לי, באת לפה לעצבן אותי? אמרתי לו, כנראה, קצת. אני מרחם עליך. אמרו לי, למה? אמרתי לו, אתה כזה מסכן וכזה אומלל, שאין לך אלוקים בחיים שלך. שמעת מרופא שאתה תהיה עיוור, אז אתה מאמין שאתה תהיה עיוור. מה, אין הקדוש ברוך הוא להרים עיניים למעלה? יש לך עיניים, גם כשהם בחוץ, כשהם נמצאות, תרים עיניים למעלה, תתפלל. נראה לך שהוא ישמע אותי? אמרתי לו, כן, בדרך כלל הוא שומע, גם מרחקים, אולי תשים קצת הגברה. שומע. הוא אומר לי, אז מה אתה? למה באת לפה? אני אגיד לו, אני אמרתי להגיד לך למה באתי לפה. באתי לפה להגיד לך, האם אתה שומר שבת ומניח תפילין? שזה באת לפה להחזיר אותי בתשובה? אמרתי לו, אולי. אבל זה לא בשבילי, אתה לא עושה לי טובה, אתה עושה לעצמך טובה. אני מוכן להבטיח לך, תקשיב טוב, להבטיח לך, לא יודע איפה קיבלתי את הכוח, להבטיח לך, שאם אתה מקבל לעצמך להניח תפילין ושמור שבת, אין לי תפילין, תקנה. במילא עוד מעט תמות, לא צריך את הכסף, נכון? מה תעשה עם כסף, קח אותו איתך? אז תקנה, מקסימום תמות, לפחות תתרמו את זה. קנה תפילין? כמה שיעלה אני קונה. ואתה שמור שבת? כן! אמרתי, אני מבטיח לך שאתה תהיה בריא, אבל לא תנאי. אתה תבוא כל שבוע לשיעור ביום שלישי. זה מסובך, אני יודע, מסובך. אני מדבר איתך על ראייה, אתה יודע, מסובך. מה מסובך? תן לי לחשוב. רגע חושבים. הוא חושב, חושב, חושב. אני בא. אוקיי. אמרתי לו, הסגן לסגירה? אמר לי, כן. אמרתי לו, בצרה, היום יום שלישי? עד יום שלישי הבא, אתה בבית רואה רגיל. מבטיח לך. מבטיח! כן. אמרתי לו, עכשיו אתה חותם לי פה. עורך דין, נרצל לו לחתום. אני חתימות לא עושה, אבל תראה, מילה זה מילה. אמרתי לו, אוקיי, מילה, תדע לך, זה אני ואתה והוא. אתה עושה משחקים, אמר לי, בסדר. אמרתי, כל לילה אתה מספר לי, מתקשר אליי להגיד איך אתה מרגיש. תקשיבו טוב, שלום, שלום, מסושן, אני לא ממציא לכם סיפורים. אמרתי לו, בוא, אני רוצה לברך אותך. בירכתי אותו, ואמרתי לו, ככה, תמילים האלה, תדע לך. אם אתה חושב שאני מאמין לך, אני מחתמת, אני לא מאמין לך. אני אגיד לך משהו, אחרי שאתה תתחיל לראות, אתה תתלה את זה ב-700,000 דברים, רק לא במה שאני אמרתי. ואז אתה תחפש איך לברוח. אמרתי לו, דף זה כתוב אצל פרעה. וירא פרעה כי הייתה הרווחה ויכבד את ליבו. אני אומר, עוד מצב! אמרתי לו, הלוואי. הלכתי
למחרת בערב הוא מתקשר אליי, לא יאומן, קמתי בבוקר, יש דעיכה, אני יכול יותר טוב, הרופאים לא מבינים, עוד פעם, כל יום הוא מתקשר אליי, יום שלישי הוא הלך הביתה, הורי רגיל, הרופאים אומרים נס רפואי, נס רסק, הוא קלה תפילין, הוא שומר שבת, אבל אחרי זה התקשרתי אליו להגיד לו מה עם השיעור, הוא החליף טלפון, לא רוצה לשמוע אותך יותר, לצערי צדקתי, מה אני רוצה לומר לכם? הקדוש ברוך הוא נותן לאדם צ'אנסים. שחרר! תקשיב לי. תהיה איתי. למה אני נותן לך סתירה?